הלו? שפטל. כן. דמגוגיה נמוכה ושקרית, זה בדיוק מה שאמרת מקודם בפתיח השני שלך. איך אתה יכול לגרום לכזאת שנאה פה במדינה? איך אתה יכול לגרום לפילוג כזה? איך אתה מעז לומר על, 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 על מחצית האזרחים פה במדינה? איזה מחצית? על מה אתה? איזה מחצית? אתם אפילו לא רבע. איזה מחצית? אוקיי, אנחנו יהודים. נכון. אנחנו נולדנו פה. נכון. אנחנו משרתים פה בצבא. נכון, נכון. לא כולכם. לא, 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 לא. היום יש יותר אנשי שמאל משתמטים משירות בצהל מאשר חרדים. היום יש יותר מאנשי שמאל שמשתמטים משירות מאשר חרדים. אני לא שמעתי על זה, אבל לא משנה. את זה שאתה לא שמעת, השמאל גם מצטיין בחרשות סלקטיבית. וואלה. כן. אתה לא שמעת. התקשורת, אתה אומר על התקשורת שהם החיים שלהם פה דבש, והחיים שלהם פה סוכר, אבל הם בכל זאת מטנפים על המדינה. זה לא, הם לא באים להתנף על המדינה. הם באים להביא סולידריות עם כל האזרחים שסובלים פה מדיכוי במדינה. מכל הנכים הבל ורעות. כשגרשו מפה 10,000 יהודים מהבתים שלהם, החוליגנים המזוהמים של התקשורת עמדו ומחאו כפיים יחד איתך. יחד איתך, כן, יחד איתך. אתה נהנית, אתה נהנית, אתה נהנית מכל יהודי שמגורש. ראש ממשלה תפיל. מכל יהודי שמגורש, אתה נהנית. ראש ממשלה תפיל, עומד על דוכן נאומים וקורא לאזרחים שלו חמוצים. זה תקין? לא, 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 לא. הוא קרא חמוצים לחוגים מסוימים מאוד מהשמאל התקשורתי והשמאל הפוליטי. לא לאזרחים. האזרחים הם בכלל לא חמוצים. הוא ציטט את הסקר האחרון של ה-OECD, שחרף השקרים שלך ושל דומך, 90%, 89%, אל תקטע אותי, 89% מהאזרחים במדינת ישראל שבעי רצון ומאושרים מהחיים שלהם כאן. חרף הרעל והשקר שאתה ודומך זורקים כל הזמן, כאילו החיים במדינת ישראל הם כמו בגטו ורשה. אבל מספר המכוניות שרוכשים אזרחי מדינת ישראל כל שנה הוא גדול מהיהודים האומללים שהיו בגטו ורשה. ואנחנו המדינה היחידה בעולם שמספר היציאות של אזרחיה לחול כל שנה הוא 65% מהאוכלוסייה. אנחנו גם בין המקומות כמעט הראשון, אני חושב, בעולם, עם העוני במעמד קו העוני של הילדים. שקר, שקר, שקר וכזב. זה גם לפי סקרים, אבל. לא היה ולא נברא. לא היה ולא נברא. אין דבר כזה, רק במוח החולני והשקרי שלך ושל דומך. והעם כל פעם, העם כל פעם בדרכו לקלפי מביע את שעת נפשו מהרפש, השקר והטומאה. ואתה יודע מה? אין דבר שגורם לי סיפוק גדול יותר מזה שאני גורם לך ולדומך שעת נפש. אין לך מושג כמה אתה עושה אותי שמח ומאושר כשאתה אומר לי שאני גורם לך שעת נפש. זה שיא המחמאה שאתה יכול לתת לי. כן, יהי רצון שכל חיי שנשארו לי, אני אגרום לך ולדומך שעת נפש, אז אני אהיה משוכנע שאני עושה את מלאכתי מלאכת קודש.